אה, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. באמת. הייתי ביום חופש באוניברסיטה, ואפשר היה למצוא אותי באחת התנוחות האהובות עליי. עכשיו כדאי שאני אסביר. תמיד הייתי אדם עצלן. זוכר שכבר ביסודי המורים היו אומרים להורים שלי, אם עודד רק יתאמץ קצת, הוא יהיה מצטיין. אבל למה להתאמץ קצת אם אפשר לקבל ציונים טובים בלי לעשות כלום? אבל איפה הייתי? כן, הייתי בחופש. אחרי יום לימודים ארוך. עכשיו כדאי שאני אסביר. אני בן אדם שישן די קל. כלומר, אני לא צריך שיקרה משהו מיוחד בשביל שזה יעיר אותי. כמו שאמרת, שכבתי גם במיטה, ישנתי. אז הטלפון של הבית התחיל לצלצל. ואני שוכב במיטה, ומקלל את הבן זונה שמתקשר לבית ב8 בבוקר. טוב, אני חוזר לישון, ואז אחרי 20 דקות. טוב, עכשיו אני כבר עצבני, אבל כשאני אקום, זין אני אקום. אם זה בשבילי שחפשו אותי בפלאפון. שוב אני נרדם, ואחרי 10 דקות... טוב, עכשיו אני כבר אומר או שיש איזו שריפה בבניין ומכבה שעושים בדיקה שאין פה אף אחד, או שאיזה מטרים הולך לחטוף את הצעקות של החיים שלו. אז אני מגיע פה לדלת. מסתכל בעינית ואני רואה אנשים נכנסים למעלית. טוב, אמרתי אז מהם בטח התייאשו, כן? רק קיוויתי שאלה היו מטרימים באמת ולא מכבי אש. אבל אמרתי אם כבר קמתי, אני אבדוק מי האידיוט שיציק לי בטלפון כל הזמן. בזמן שאני בודק, אני שומע מפתח נכנס בדלת. עכשיו זה לא מדאיג אותי יותר מדי, כן? אמרתי בטח זה אבא שלי או אחים מגיעים הביתה מוקדם, אבל פתאום אני שומע לחשושים. ואיזה מישהו אומר, בוא'נה, אני חושב שיש פה מישהו. אני מסתכל במראה, ורואה שני ראשים, והדלת נסגרת. עכשיו, איך שאתם רואים אותי במראה, ככה הם ראו אותי ואני ראיתי אותם. כבר יצאתי אחריהם, כבר ברחו. הרמתי טלפון להורים שלי, לאחי, למשטרה, היו פה כולם בערך תוך איזה חצי שעה. וואלה, השוטרים אמרו שכנראה שכפלו לנו את המפתח, ועשו איזה עותק, ונכנסו ככה. החלפנו מנעול, שמנו מנעול שני אפילו על הדלת. ווואלה, פעם ראשונה בהיסטוריה שההורים שלי אמרו תודה לאלוהים שיש להם בן כזה עצלן.